התעשה אדם כדגי הים, מה הדגים שבים? כיוון שעולין ליבשה מיד הם מתים, אף אדם, כיוון שפרש מן התורה ומן המצוות, מיד הוא מת. לכאורה המשל הזה לא מובן לפי הפשט, כי אתה רואה שאנשים לא לומדים תורה והם לא מתים. מה הרעיון? כמו שדג, אפילו אחרי שהוא פרש מן המים, הוא לא מת על המקום, הוא מפרקס. כשהוא נמצא במים, הוא מקושר למקום ששם מקור חייו. ואם הוא יצא משם, הוא נחשב למת. זה רק עניין של זמן. כך האדם שפורש מן התורה ומן המצוות, מיד הוא מת. הוא לא מחובר למקור החיים, אפילו שיש לו עוד כוח לפרקס כמה עשרות שנים. אבל אין זה אפילו כטיפה מן הים לעומת חיי נצח. הרי הוא היה שייך למקור חיים של נצח. ואנחנו אומרים את זה ולא שמים לב. מה אנחנו אומרים? כי עמך מקור חיים. איפה המקור של החיים שלנו? עמך. אם אני עמך, אני דבוק בך, יש לי חיים נצחיים. בלתי פוסקים, גם מפה, לא רק שם. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. בלי זה החיים שלכם לא חיים. זה נקרא פרקוסים. לכן אתם רואים את האנשים כל הזמן צוהלים, רוקדים, זה פרקוסים. הם לא יכולים לשבת במצב נייח, כל הזמן צריך לפרקס.